מנור סולומון ולידס מפסידים 1-0 לברנלי מול אחת המתמודדות הישירות שלהם על עלייה. הם מפסידים בבית במשחק שבו מנור, עם אחד המשחקים הרעים שלו שאני זוכר במהלך השנים האחרונות, והוא גם היה אחראי באופן ישיר לשער של ברנלי שנתן להם את הניצחון. השינוי היחסי במשחק הזה היה שמנור, שבדרך כלל אוהב לשחק ממש על הקו, יותר חיפש להיכנס לכיוון המרכז במהלך חלקים גדולים של המשחק, יותר לכיוון ההאף ספייס מה שנקרא, ושם הוא גם הצליח להשיג את המצב הכי טוב שהיה לו במשחק. מהלך שבו הוא ספק הוכשל בתוך הרחבה, לדעתי הייתה הכשלה, אבל כמובן שאי אפשר לדעת, אין ור, והשופט לא יכול לבחון את זה מחדש, השופט חשב שזה לא פנדל. תראו אתם בווידאו ותגידו לי מה דעתכם. מה שאותי אישית יותר מאכזב במשחק של מנור זה שב-77 דקות הוא בעט 0 פעמים לכיוון השער. נתפס 3 פעמים בנבדל, בישולים צפויים של 0.17 על 3 מסירות מפתח. זאת אומרת, הוא יצר 3 מצבי הפקעה, אבל זה היה מצבים שרובם היו בעיטות מרחוק ולא בהכרח מצבים מתוך הרחבה. 2 מסירות לתוך השליש האחרון, הוא כמעט ולא מאבד כדורים, 32 מסירות מתוך 37, חלק גדול מזה כי לדעתי הרבה פעמים הוא משחק על בטוח ועושה את המהלך הנכון, את המהלך הצפוי אפילו אני יכול להגיד, וזה קצת מאכזב אותי כי לדעתי מנור מגיע לקבוצה הזאת בשביל להיות השחקן שיכול לייצר באחד על אחד, כי יש לו דריבל מדהים, באמת יש לו דריבל ברמה הגבוהה ביותר. השאלה היא מה אתה עושה עם הדריבל הזה ואיך אתה מייצר עבור עצמך או עבור אחרים. הוא אמור להיות השובר שוויון, כי מול לידס הרבה קבוצות ישבו מאחור בדיוק כמו שברנלי ישבו במשחק הזה ויצאו למתפרצות. קבוצה שמחזיקה כל כך הרבה זמן בכדור כמו במשחק הזה, 71% החזקת כדור היו ללידס. הוא זה שצריך להיות זה שיותר גרידי לגבי הבעיטות שלו, הולך יותר עומק, הרבה יותר לכיוון השער והרבה פחות לכיוון הרוחב, וזה אני יכול להגיד לעומת זאת, מהצד השני משחק ווילפריד נונטו, חלק אמרו לי שמבטאים את זה בלי הג'י, אני לא יודע, נקרא לו ווילפריד. אז ווילפריד הרבה הרבה יותר גרידי לבעיטות שלו והרבה פעמים הגיע לכיוון המרכז, הוא נכנס, הוא אוהב להיכנס מהצד, הוא שחק בכנף ימין, אבל הוא אוהב גם הרבה יותר להיכנס למרכז כמו שהראיתי בניתוח שעשיתי ברגע שמנור חתם שם, הוא נכנס וכל פעם שהוא מגיע לאזורים האלה הוא בועט. לא אומר שזה בהכרח הדבר הטוב או הנכון לעשות, אני אומר שמנור לדעתי מצופה ממנו להיות השחקן הרבה יותר התקפי שאמור לספק גם מספרים עבור הקבוצה הזאת. במשחק הזה שהיה משחק קריטי מול קבוצה שמתמודדת ישירה מול לידס על עלייה לפרמייר ליג, הוא לא עשה את זה. בואו נראה את זה בווידאו. אז מנור כמובן פתח בהרכב, ולידס התחילה בצורה טובה, שלטה הרבה בכדור והצליחה להגיע למצב ראשון מצוין כבר בדקה הראשונה אחרי טעות גדולה בהגנה של ברנלי, אבל מתאו ג'וזף לא הצליח לתרגם את זה לשער במצב מעולה באחד על אחד מול השוער. שימו לב שבמשחק הזה מנור הגיע יותר למרכז ממה שהתרגלנו לראות ממנו לפחות בקבוצות קודמות ובמשחקים קודמים. אני מניח שזאת גם הוראה של מאמן, כי המגן השמאלי פירפו שמשחק לידו עולה מאוד מאוד גבוה. בדקה השמינית קיבלנו דוגמה נוספת לאיך מנור יכול לפתוח את המשחק של ליד. שימו לב כמה שחקנים מתמקדים בו ואיזה צפיפות מטורפת יש בהגנה של ברנלי ובהתקפה של לידס. מנור לא מחפש פה את השער בסופו של דבר ולא יוצא מהמהלך הזה יותר מדי, אבל שימו לב שוב מאיפה מנור מתחיל את התנועות שלו בשביל להגיע מהמרכז לכיוון הכנף ברגע שפירפו נותן לו את הכדורים כמו המקרה הזה, אבל הוא נתפס בנבדל לא פעם אחת, לא פעמיים, אלא 3 פעמים במהלך המשחק הזה. חצי דקה לאחר מכן הוא מקבל את הכדור בכנף, מקבל שחקן אחד מולו, זה לא משהו שקורה הרבה כי הרבה פעמים ברנלי הביאו לו שני שחקנים ודאבל טים, מהר מאוד רואה מולו עוד שחקן, שומר את הכדור ומחזיר אותו אחורה, משהו שראינו אותו עושה הרבה פעמים גם במדד טוטנאם, פולאם וכן הלאה, ואז מקבל אותו חזרה ומוציא מזה קרן בסופו של דבר. בדקה 15 שוב תראו איפה מקבל את הכדור, קצת יותר קרוב לכיוון המרכז, מקומות שהוא פחות היה רגיל לקבל בהם את הכדור במשחקים קודמים. נונטו כמו שאתם רואים הולך יותר לכיוון המרכז, מצטרף בתוך חלוץ שני, ומנור מעביר את זה ימינה לבוגל המגן הימני שעושה את העלייה מאחור. מה שבטוח יש לו יותר חופש יצירתי בלידס, השאלה עד כמה הוא מנצל את זה, כי כל הקבוצות בליגה ידעו מי הוא ויביאו עליו שני שחקנים ודאבלים כמו שראינו במקרה הזה, וזה יפתח הרבה שטחים לשחקנים אחרים בקבוצה. בדקה 17 זה גם הוביל בסופו של דבר לקרן שממנה הכדור חוזר אליו, ושימו לב שיש כאן שחקן מאחוריו, ומנור עם דריבל מיותר ומסוכן מאבד את הכדור לקוליאושו שיוצא לצד השני לריצה של שחקן אחד שמסתיימת ברשת. שער שאין מה לעשות, הוא נטו באשמתו של מנור שמאבד כאן בחוסר אחריות כדור קריטי. ההגנה של לידס מן הסתם הייתה דלילה כי כל השחקנים עלו למעלה, וזה 1-0 לברנלי בדקה 18. שתי דקות לאחר מכן מנור עובר שחקן לכיוון המרכז, שימו לב שהוא רואה כאן את ג'וזף החלוץ, ולמרות שאפשר להגיד שיש לו כאן עוד שטח, נותן לו את הכדור, על השאלה אם ג'וזף הוא מסוג החלוצים שידעו להוציא מזה משהו מעבר. עוד חצי דקה עוברת ושוב מנור מקבל את הכדור, מסתובב טוב, הפעם מגיע לחץ הקרוב אליו אז הוא משחרר את הכדור בזמן, זה סיטואציה אחרת לחלוטין. כאן ג'וזף מסתובב אבל לא מצליח להוציא את הבעיטה, בסוף זה נגמר בבעיטה של אמפדו שנבלמת בהגנה. עוד דקה עוברת ושוב כמעט אותו מהלך, הוא שוב מחפש את ג'וזף, הפעם הכדור שלו מבטל את וורל הבלם שרץ
רץ אליו, ג'וזף מצליח להכניס כאן את הרגל, ובסופו של דבר אירונסון מוצא את דונטו שנכנס ועושה תנועת עומק מצוינת, אבל לא מצליח לסיים עם רגל שמאל. ולעומת זאת היו דקות שבהם מנור התמקם בפוזיציה יותר התקפית ממה שאנחנו רגילים לראות אותו, ממש כמו סוג של חלוץ שני שמגיע מהצד, וזה גם מה שהוביל אותו כמה דקות לאחר מכן לסיטואציה הכי מסוכנת שלו מהלך המשחק הזה, בזמן שבדקה ה-30 הוא שוב נתפס בנבדל, וזה נבדל שהוא קצת רשלני כי הוא היה צריך לראות את קו ההגנה. כמו שאמרתי לפני כן, לא מסוג המשחקים שמנור ירצה לזכור במהלך הקריירה שלו, לא משהו שהוא ייקח להקלטת. בדקה 33, מנור מקבל הזדמנות לאחד על אחד מול המגן שלו, לוקח אותו לכיוון הקו, משהו שמזכיר קצת את הבישול שלו במשחק הקודם. פעם הכדור הזה הולך לפינה הרחוקה, אבל בסופו של דבר לא מצליח להניב, וזה מצב מסוכן יותר מדי עבור לידס. אבל מה שהיה חסר לי מנור זה יותר תנועות עומק, אבל תכף נדבר גם על זה בהרחבה. ואז בדקה 36, כדור עומק של אירונסון מוצא את גנונטו, מנור נמצא שם מאחור, הכדור לא מגיע לגנונטו, ומגיע למנור שנכנס כאן לתוך הרחבה, ומאחור יש כאן תיקול שהשופט לא חשב שהיה שווה פנדל. אני לדעתי האישית כן היה כאן מגע, אבל אין ור, וכמובן שאני רואה את זה בזווית בהילוך חוזר, ואני גם לא הכי אובייקטיבי. מה שכן, הוא הלך לבדוק בסופו של דבר עם הכוון, חשבתי שאולי הוא הולך להתייעץ איתו על זה, אבל הוא רק נתן כאן צהוב לחניבל שבא והתפלצף על מנור אחרי הנפילה שלו ברחבה. 5 דקות עוברות ומנור מקבל את הכדור ברחבה, יוצא החוצה, ושימו לב איזה יופי של תנועה, הוא מבטל כאן שני שחקנים, אבל אז שהוא מגיע לפוזיציה מסוכנת הוא לא מסתכל על השער, נותן כאן שוב את הפסים האלה שהוא אוהב לבעיטות מרחוק, שהן בעיטות באחוזים לא כאלה גבוהים. במקרה הזה הכדור הזה של המפד הולך החוצה רחוק מאוד מהשער. אני באמת תופס ממנור דריבליסט אדיר, אבל חסר לי הרבה פעמים העומק אצלו. עומק יכול להיות גם מסירות עומק וגם בעיטות לשער, ואיך הוא ממיר את היכולת שלו למצבים והזדמנויות באיכות גבוהה יותר, כי הרבה פעמים הוא מוותר על הכדור מוקדם, כמו כאן במחצית השנייה. שני שחקנים כבר הלכו על פירפו, הוא נשאר לבד, יש לו שטח, הוא יכול ללכת יותר פנימה עומק, אבל הוא מוותר על הכדור ישירות במסירה מהירה. כאן בשלב הזה יכול להיות שגם עניין הביטחון העצמי בא לידי ביטוי, אבל אני חושב שמנור הגיע להיות שובר שוויון בקבוצה הזאת מבחינתה של לידס, להיות השחקן היצירתי בקבוצה שחסרים לשחקנים יצירתיים, ובשביל זה היא צריכה אותו, שיהיה יותר שחקן שיוזם פנימה ופחות שחקן שמוסר מסירות רוחב. לעומת זאת, נונטו, שלוקח בעיטות כמעט מכל מצב או כל פעם שיש לו חצי הזדמנות, חושב בעיקר עומק, בעיקר איך הוא מצטרף בתור חלוץ שני ואיך הוא מצליח לייצר יותר בעיטות לכיוון השאר, פחות לגבי למי הוא מוסר ומתי. זה גם מה שלדעתי מצפי ממנור. בדקה 51 הוא חוטף כדור באזור מסוכן ונותן כאן אקסטרה פס לג'וזף החלוץ, שנעדף כאן על ידי השוער בצורה טובה לכיוון הקרן. ומבחינתי בשורה התחתונה, מנור יצטרך להבין לקראת העונה הקרובה איך הוא מייצר לעצמו יותר מצבי בעיטה, יותר מצבי הבקעה. זה משחק שבו לידס שלטה כל כך הרבה זמן בכדור, מבחינתי לא יכול להיות מצב שבו מנור לא הגיע למצב בעיטה אחד במהלך 77 דקות שבהם הוא היה על המגרש, כשהוא קיבל את הכדור כל כך הרבה פעמים בפוזיציות מסוכנות. מטרה שלו זה שהקבוצה תנצח, אבל בשביל זה אני חושב שהביא אותו בשביל לספק מספרים, בשביל להיות השחקן שמצליח לפתוח את ההגנה של היריבה. הוא עשה את זה בעיניי פעם אחת בצורה טובה בדקה 58, אבל היה כאן אופסייד, נותן כדור מעולה לגנונטו שעבר את השוער, שם את הכדור ברשת, אבל היה כאן אופסייד שאפשר לראות בבירור בריפלי גם בלי עבר, כי אין עבר בצ'מפיונשיפ, שהיה כאן אופסייד ברור. בדקה 59 הוא הראה שוב איזה יכולת כדרור יש לו, עובר את השחקן שלו ומעביר כדור רוחב ברגל שמאל. יותר מהלכים כאלו לדעתי מחפשים בלידס שהוא יעשה במהלך המשחק, יש לו את היכולת לעשות את זה. בדקה 64 הוא מגביה כדור שחוזר אליו חזרה בתוך הרחבה, הוא נותן כאן את המסירה לאירונסון שבועט לכיוון השער, אבל הכדור הזה הולך החוצה. שוב, אלה המסירות מפתח שלו, לא משהו שהוא גאונות כדורגל. לדעתי יש במנור הרבה יותר מה שהוא הראה ב-77 דקות של משחק שבהם הוא הוחלף על ידי רמזני, שישמח לקבל את הדקות שלו. למזלו, גם הוא לא עשה הרבה. אז ההפסד הזה לחלוטין על מנור לדעתי, אבל העונה עוד ארוכה, והביקורת מגיעה נטו מזה שאני מאמין בו, ומאמין שיש לו את היכולת לייצר באחד על אחד מהלכים מדהימים, אבל הוא חייב לחשוב הרבה יותר לשער, הרבה יותר עומק, הרבה יותר איך הוא עושה את המהלכים והוא עושה את ההבדל, ולא לחכות שכל השער יעשו, כי בשביל זה הביאו אותו, להיות השובר שוויון. זאת דעתי האישית, תנו לדעת מה אתם חושבים בתגובות, אשמח לשמוע את דעתכם, תודה רבה שצפיתם חברים, עם ישראל חי, יאללה ביי.